בוקר טוב לצופי TV Live, פורטל הטלוויזיה האינטרנטית של ישראל. אתם מצטרפים אליי לתוכנית החבר'ה הטובים עם מור בן עמי. אני מור בן עמי בעוונותיי. מצטרפת אליה המרואיינת הראשונה שלי להיום, רינתיה סעדיה. בוקר טוב, מור. בוקר טוב, רינתיה, מה שלומך? מצוין. רינתיה, את מטפלת בשיטת אלבאום, זאת אומרת, זו ההשכלה המטפלת שלך של כמה שנים. נכון. את גם למדת אבחון ביומטרי. נכון, אבחון ביומטרי אצל מזי עמוס, שהייתה מרואיינת אצלנו לפני שבועיים, באה להתראיין אצלנו. גם משה אלבאום, אגב, הוגה שיטת אלבאום היה אצלנו לפני שבועיים, זה נורא נחמד איך שהכל מתנקז. אבל את ספציפית בהתמחות שלך ובעיסוק שלך, אם הבנתי נכון, את עושה עיסוי רקמות עמוק. טיפול עיסוי רקמות עמוק, נכון? נכון. במסגרת, כן. במסגרת לימודי אלבאום, 4 שנים. רק תזיזי את השיער שלך קצת הצידה שנראה גם את אוזן ימין היפה שלך. במסגרת 4 שנות לימודי אלבאום, היה שם חלק בלתי נפרד של עיסוי רקמות עמוק, שהוא עיסוי בעצם שהוא נוגע בגוף ובנפש, זה עיסוי שהוא רגשי. עיסוי רגשי? הוא כואב... שנייה, אני רוצה לפני שאני קצת מתעמקת בעיסוי וברגשי ובכואב ובלא כואב, אני רוצה שתתני לנו בכמה מילים תזכורת, כי לא כולם ראו לפני שבועיים, מה זו שיטת אלבאום? בגדול, אני לא רוצה להתעמק בזה, מה זו שיטת אלבאום? אוקיי, שיטת אלבאום היא שיטה שעובדת גם, היא נכונה וטובה לילדים מגיל 5 ועד לגיל 70. זו שיטה שבעצם מטפלת בקשיי תפקוד ולמידה, בעיות קואורדינציה גופניות, דימוי עצמי נמוך, ויסות חושי, רגישויות יתר, זה מאוד מורכב ורחב. איך היא מטפלת בדיוק? זאת אומרת, מה הגישה? דרך תנועה של גוף, מגע ומן הסתם שיחות. זאת אומרת שזה משהו שהוא תהליכי ומובנה, ויש חיבור של הדברים ביחד. אוקיי, אז בגדול שיטת אלבאום זה טיפול מוטורי, תנועתי, יש גם את האלמנט הדיבורי בשביל להוביל להבנה של איך הם מטפלים בתחום הזה. והמגע כמובן, שזה מה שאת מתמקדת פה. עכשיו אנחנו נחזור לעיסוי הרקמות העמוק שלך. אוקיי, אז רק כדי לא להלחיץ את הצופים והצופות בבית, זה עיסוי כואב על מנת לשחרר, שבסוף יוצאים ככה... הכאב משחרר. כן, משוחררים לגמרי. הוא כואב כי הוא נוגע בדיוק במקומות הכואבים, בין אם זה ברמה הפיזית, ומן הסתם יש לנו רגשות שטמונים במערך השריר, שהם זיכרונות מודחקים, כל מיני מקומות שעצרנו, וזה יושב בגוף. מעניין, רגע. רגשות מודחקים שהזיכרון שלהם נמצא בשריר? במערך השרירים, כן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם בתור ילדה קטנה, הגננת העליבה אותי והתכווצתי ונעלבתי ולא הבעתי את ההיעלבות או את הפגיעה, זה יושב לי איפשהו בגוף. מן הסתם עצרתי את הנשימה, אז יהיה משהו ככה מוחזק. מאחור, בשכמות, יש שם את המכלול של הרגשות שלנו בכלל. וואו. זאת אומרת, כל המקום של או רגשי נחיתות, או שתלטנות, או ביקורת שספגנו. את מחדש לי את אמריקה ולא בציניות, לא באמת, כאילו הרגשות שלנו, לא, הרגשות שלנו יושבים לנו בשרירים, בגוף. במערך השרירים, נכון. והגוף פשוט זוכר סיטואציות שבהן הרגשנו משהו, זה גם עובד לחיוב? זאת אומרת, יכול להיות שהיה לי יום ממש טוב. בוודאי, את יכולה להגיע למין זיכרון שהיית בעננים וחווית... כי לחצת לי על איזושהי נקודה שהגוף נזכר בה, שהייתה תנועה שקשורה? כן, יכול להיות. ואיך את מזהה? או סיטואציה או משהו שבהחלט שימח אותך. וואי, זה מדהים איך הנפש והרגש והגוף מסונכרנים, וזה בא לידי ביטוי כל התחומים שבאים לפה, אנשים שבאים לפה לדבר, כל הזמן אומרים, זה קשור, זה כאילו בלתי ניתן להפרדה. איך את מזהה את זה? זאת אומרת, נגיד אני באה לך לעיסוי. אוקיי, אז זהו, אני רוצה לעשות רגע הפרדה. יש עיסויים שהם חד פעמיים, אנשים שבאים, רוצים לבוא ליהנות 1.5 שעה, לנוח, לעשות פסק זמן מהכל, אז אני נותנת אומנם את המגע העמוק, אבל אני משתדלת שהוא לא יהיה רגשי, כי אני לא רוצה שמישהי באה לנוח, שתצא מוצפת אחר כך, בלי טיפול, בלי זה, ותגיד מה זאת עשתה. אז זה לא זה, אז אני מתאימה בהחלט את המגע למי שמגיעה, זאת אומרת, כן לשחרר ברמה הפיזית,
אבל בהחלט לא להיכנס. אבל בואי, אני רוצה לדבר על הטיפול הרגשי, זה הרבה יותר מעניין מסתם פנה. אז זהו, טיפול רגשי זה במידה ומישהי רוצה להגיע ואומרת לי, אני רוצה לעשות סדרה של טיפולים, של עיסויים, אני יודעת, מוכנה שיהיו ריאקציות בתוך ואחרי, ואנחנו יושבות ומדברות על זה ובונות את זה. אוקיי, עכשיו מתוך השיחה את מבינה מה הנקודות שצריך למצוא? ואני גם רואה את זה בגוף, זאת אומרת, איך שהיא יושבת או שהיא שוכבת, אני כבר יכולה לזהות, ואני גם מפנה את זה לתשומת ליבה, אני אומרת לה, שימי לב, פה אני מזהה כך וככה, או שהיא תגיד לי, וואי, נכון, כן, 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 או שתגיד, לא יודעת, כי מן הסתם אם היא לא מחוברת לעצמה, אז זה יהיה לה חדש, כן. זאת אומרת, את יושבת מול מישהי או מישהו או ילד, או לא יודעת מה, את רואה את הישיבה, את היציבה, ואת יכולה להגיד איזה רגשות מודחקים או שליליים או חיוביים קיימים לו בזיכרון כן, בשילוב שאלון ועוד כמה דברים שהם חיוניים לזה. אני רק רוצה לציין שבטיפול פרטני בשיטת אלבאום זה חלק בלתי נפרד. זאת אומרת, זה תהליך שהוא רגשי עם המגע, בשילוב של העבודה הגופנית והשיחות שלנו שנבנות, אנחנו בעצם מחברות את זה ויש שם מקום לפרוק את הרגשות, בין אם זה בכי או כעס או... רגע, כמה זמן האבחון לוקח? זאת אומרת, את מתיישבת מולי או מול מישהי אחרת או לא, מי שבא אלייך? כמה זמן לוקח? יש איזה זמן מוקצב לאבחון? האמת שזה לא... אם זה טיפול פרטני, אז בפגישת היכרות, זה כמה נקודות שאני בודקת, אבל זה לפחות 3-4 מפגשים שאני את הכל מנווטת לשם. לאבחון, כי אתה לא יכול ביום אחד ככה להבחן הכל, זה לא ככה. זה במקביל. כן, צריך להיות מקצועי יותר. יש מספר מסוים של סשנים שאת מתקבעת עליו לכל מטופל, שזה משתנה ממטופל? זה מאוד אינדיבידואלי, כי זה בהתאם לסיבות הפנייה. את יכולה לבוא להגיד לי, רינתיה, אני רוצה להעלות את הדימוי העצמי שלי, ופתאום נמצא המון דברים אחרים שהם יהיו רלוונטיים ויצוצו, ואני אביא את זה לתשומת ליבך, ונחליט ביחד אם אנחנו ממשיכות הלאה או לא. זה יכול להיות, זה לא נגמר, הנפש האנושית לא נגמרת. זה לא נגמר, אבל בכל זאת יש את הטיימינג הזה, או שאני אומרת למטופלת, ביי, את יכולה לבד, שחררי לי את תכבשי את העולם, או שאני אומרת, לדעתי, יש סיכוי להמשיך קצת, וזה יעשה רק טוב. אוקיי, נשמע מעניין. תגידי, אני חייבת לשאול, כי אנחנו חושבים, לי נגיד עיסוי, עולה קונוטציה של כל מיני, יש שיעצו ויש זה, יש כל מיני סוגים של עיסויים. זה קשור או שהעיסוי רקמות משיטת אלבאום זה שיטה בפני עצמה של עיסוי, או שהיא משלבת תחומים מוכרים מעולם המסאז'ים? אז זהו, אז לדעתי זה שילוב של הכל, כי אני מכירה כל מיני סגנונות, וגם כמטופלת קיבלתי רקמות עמוק, וזה לא היה קשור בכלל, ועם כל הכבוד, יש לי המון כבוד גם לסוגי עיסויים אחרים, אבל עיסוי רקמות עמוק בשיטת אלבאום הוא פשוט נוגע בהכל. יש קצת טעימות של שיאצו, וקצת שוודי, וקצת רפואי, וקצת מדהים. זאת אומרת, זה לוקח קצת מכל דבר שרלוונטי למטרה, ומתגבש ביחד. כן, כן. והוא לא רק כואב, יש נעימים באמצע, יש אחר כך... רינתיה, תודי, שבאים אלייך וכואב ולא כדאי. ויוצאים סערורים אבל, יוצאים סערורים. תראי, מה לעשות? זה לא דבר שלילי. אנשים היום יש להם, אני נותנת לכם קרדיט קצת לדעת שיש לכם רמת מודעות קצת יותר גבוהה ממה שהיה לפני 20 ו-30 שנה. בשביל לשחרר, בשביל לטפל, צריך לעבור מידה של כאב. זה תהליך, זאת אומרת, בשביל להתנקות, זה לא פשוט. נכון. בשביל לבנות חדש, צריך להרוס את הישן. אם אני רוצה לשחרר את השרירים שלי, אני צריכה להיכנס להם בצורה של מה שמפריע לי וכואב. נכון, כאילו זה מסביב, וכל החיים שלנו זה מסביב, ולחסות, ואז אתה לא נוגע באמת. מה את יכולה להגיד, את מסתכלת עליי מהמעט שיצא לנו להיפגש וכן הלאה, מה את יכולה להגיד לי מהיציבה שלי, ואני חייבת להגיד מראש, לא להתבייש, לא להגיד רק דברים נחמדים, זאת אומרת, ברמה האבחונית הכי נקייה, מה את יכולה להגיד לי על רגע? אני יכולה לשלוף ולהגיד לך, מור, תרפי קצת, תרפי. מרגיש לי שאת סוחבת קצת מעבר למה שאת צריכה, ובאמת, כאילו, ברגע תתפקסי יותר על עצמך, יש שם משהו יותר נינוח. זאת אומרת, משהו שצריך לשחרר כאילו ברמת השליטה, ברמת גם השליטה וגם הטייפון בעשייה הזה המטורף, שהוא מדהים, כי את אוהבת את זה וזה את, שזה אחלה, אבל רגע, שנייה, קצת לנוח, והכתפיים קצת
לפתוח שמי, מה שאת אומרת לי זה לא רק ליום יום, זה לחיים. מאוד להפך, אני חשבתי על השידור. על השידור. זה יותר נחמד להיות עם כתפיים ככה אחורה. אני אתחיל מפה. אוקיי, אני אזכור אותך כל פעם שאני צריכה ישר כתפיים. איך הגעת לתחום הטיפול? זאת אומרת, מה היה הדבר הראשון שלמדת? ואיך הגעת לזה? טוב, קודם כל אני חייבת לציין שכבר משחר ילדותי, בתור ילדה קטנה, תמיד רציתי להושיע, והייתי מתמגנטת לכל החריגים במרכאות, ולמי שצריך עזרה, ודווקא השונה, ולמי שקשה. היה שם משהו שהרגשתי, אני רוצה לעזור לילד או לילדה, או למי שהיה. וידעתי שאני אעסוק בתחום החינוך, לא ידעתי מה. וקרה גורל רצה ודברים מעניינים טכניים, איכשהו הגעתי, אני מקצרת, בגלל שזמננו דל, לשיטת אלבאום. הלכתי ליום עיון. תזיזי את הסר אחורה, אני מפחדת שאת מסתירה את עצמך. הלכתי ליום עיון, ממש, ב10 דקות הראשונות, ידעתי שאני במקום הנכון. כאילו הרגשתי, זהו, זה סופית. אחרי שכבר למדתי כל מיני דברים שהם לא רלוונטיים כרגע. והרגשתי באמת במקום טוב, והגעתי במטרה להיות מטפלת. כמובן. ממקום שהרגשתי שאני בסדר, אני מודעת לעצמי, אני בסדר, אני יודעת מה טוב לי, מה לא טוב לי. חיית בסרט, אני פיקס. חייתי בסרט. ועכשיו אני הולכת לתת מהמושלמות שלי לעולם. בדיוק. משהו כזה? כן. אנחנו קצת שוכחים לפעמים שנאה דורש נאה מקיים. בשביל לטפל ולתת, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזושהי, אנחנו לא מושלמים, לא נהיה לעולם, אבל איזשהו מודעות עצמית, אז מה? ומהר מאוד הבנתי שבשביל להיות מטפלת טובה ולויאלית ונכונה, והכי מקסימה וטובה למי שמגיע אליי, אני חייבת לפתור המון דברים שקיימים אצלי, שחשבתי שהם אינם, או שלא הייתי מודעת אליהם בכלל, וזה היה תהליך מאוד ארוך, מאוד מייגע של צחצוח אמיתי, גוף נפש כמו שאמרנו, ואני חייבת להגיד שהשיטה הזאת פשוט הרווחתי את עצמי מחדש, והיא המתנה של החיים שלי, ואני, אגב, אין לזה סוף, זאת אומרת, אני כל הזמן בלמידה והתפתחות, מה שאמרנו, למוח האנושי ולנפש שלו אין. אבל ממש כאילו ממקום של לקבל את עצמך מהאני האותנטי, לחזור לראשוניות, ויאללה, כאילו, להיות... אז רגע, אז הלכת, חשבת, אוקיי, אני באה לטפל, לתת מעצמי, מכל המדהימות שבי, ואז נפל לך האסימון שיש לך במה קודם כל לטפל בעצמך? כן, אז הייתי מטופלת 4 שנים מן הסתם. תשתפי נגיד דבר אחד שהרגשת שאיזשהו תהליך ספציפי בעצמך שעברת, שהרגשת שזה עזר לך בו. שטיפלת ומתוך זה עזר לך גם להביא. המקום של להגיד לא, של להגיד רגע לא. להגיד לא. תפרטי, תסבירי. להגיד לא כשאני בעצם לא זמינה או לא יכולה או לא בא לי, ולא משנה למי זה. מבלי לעשות את החישוב, מה יגידו, כן יגידו, יעלבו, לא יעלבו, צריכים אותי, לא צריכים אותי, המקום הזה של כל הזמן לשים את עצמי במקום השני, ושוב, זה מבחירה, שלא יהיה פה... כל מה שאנחנו עושים זה בחירה. בסדר, אבל עדיין זה בחירה תת מודע עמוקה, עדיין זו בחירה. גם במודע. פתאום הבנתי שגם במודע בחרתי מהמקום של להיות הכי אחלה ואהובה ורצויה ומקסימה, ובעצם כאילו לאבד את עצמך מבחירה. נשמע כאילו לא יכולת לשים גבולות, ובאיזשהו אופן זה לימד אותך לשים גבולות. לעצמך. כן, ובלי להתמרמר גם, כאילו, זה בסדר להגיד לא, ועדיין כאילו אני אחלה ואני רינתיה, וזה בסדר. זה בונה ביטחון עצמי בעיקר. כן, אבל זה לקחת אחריות על החיים שלך, ולהגיד, די, אם השתו לי, אכלו לי, עשו לי, ויאללה. הקורבנות. כן. באתי בדיוק להגיד, זה קטע מה שאמרת עכשיו, שבדרך כלל כשיש איזשהו אלמנט של צורך לרצות כל הזמן, שכולם הם רוצים ויואבו אותי, יקבלו אותי וזה, זה סוג של חוסר ביטחון עצמי. נכון. זאת אומרת, שרצון שכן יאהבו וכן יקבלו ורק לרצות. לגמרי. ובאיזשהו אופן עבר תהליך של גם לבסס את עצמך, מתוך הלמידת עיסוי רקמות, בנית לעצמך את הרקמות מחדש. ממש ככה. ועכשיו יש לך מין עמוד שדרן חזק ויציב כמו שזה נראה, במיוחד מהיציבה. ככה, לא בשונה משלי. כן, הכיסא גבוה, זה לא ממש זה. אז יש לך מה לתת. לפי מה שאני מבינה, את מתמקדת בנשים וילדים, נכון? נכון. יש לך סדנאות מאוד מעניינות.
נכון, סדנות. אז לפני שנתיים בערך אמרתי, טוב, אוקיי, הטיפול פרטני אחלה, אני מאוד מאמינה בו, הוא מדהים. המון פעמים אני נתקלת, סליחה, בבנות שהן עושות המון דברים, מגיעות לרמות מקסימות בתהליך שלהם, אבל עדיין יש משהו באינטראקציה הסביבתית, הקבוצתית, שהוא לא זז, כי אין להם ממש איפה. אוקיי. ואז אמרתי, אוקיי, אם אני מפגישה כמה בנות, שאני עובדת איתם גם ככה, לאינטראקציה קבוצתית, לסדנה, יש הרבה ללמוד, לקבל, להכיל אחת את השנייה ולגדול ולצמוח ביחד. כן. וככה נולד הרעיון, ואמרתי, אני הכי מאמינה בזה, וקראתי לסדנה שלי, מסע ילדה אישה. ילדה אישה, זה מקסים. הן נכנסות ברוגז עם הילדה ויוצאות שולם. זה אגב, אין אישה, אני חושבת שאין דיסוננס רציני, רוב הנשים בין הילדה שבה לאישה שבה, זאת אומרת, הרבה מאיתנו מבחינה רגשית, או מדלגות על כמה שלבים ומשהו שם נתקע, נכון. עושות, הרבה פעמים זה אצל נשים אינטליגנטיות דווקא, כן, שקופצות מבחינה שכלית, אז כאילו מדחיקות את ההתבגרות הרגשית, כי הן קודם עסוקות באינטלקט, והאיזון הזה בין האישה לילדה, אישה, כן, בין ילדה לאישה, נשמע לי אקוטי אפילו לאיזון ביום-יום, במיוחד למערכות יחסים. נכון. ואחרי הנאום שלי אני רוצה שתמשיכי לפרט על מה קורה בסדנאות בפועל. אוקיי, אז קודם כל סיימתי לפני חודש וחצי את הסדנה השנייה שלי, ובקרוב נפתחת הסדנה השלישית, והבנות פשוט מדהימות, והן... ברור שהן מדהימות וברור שאת מדהימה, אבל מה את עושה? מה קורה שם? אוקיי, אז ככה, קודם כל זו סדנה שהיא חצי שנה, פעם בשבוע, 3 שעות, אוקיי? היא אינטימית, בין 4 ל-5 בנות בלבד. במסגרת ה3 שעות אנחנו עובדות על הגוף. אני לומדת אותן להכיר את הגוף שלהם, להתחבר אל הגוף שלהם מתוך השקט, לא פרי קונטרול, לא החוצה. משהו פנימי, שיטה של אלבם, תנועה של אלבם שהיא כניסה פנימה. דרך החיזוק הגופני, מן הסתם, הדימוי העצמי עולה. אוקיי. בחלק השני של הסדנה יש לנו זמן הדגמה של מגע, שאני עוברת אחת-אחת ונותנת להם תוך כדי שילוב של דמיון מודרך בהנחייתי, מגע 10 דקות. שבתוך זה יש גם מחלה אחרי שהם עבדו בגוף, בחלק הראשון, בתנועה או בתרגילים של טריקה. מה זאת אומרת החלה? כאילו לקחת את מה שעשית והכנסת במגע? כאילו אם אני נותנת להם, קוראת אותם בחצי הראשון של המפגש, בחלק השני אני מלטפת, עוטפת, מחבקת, מרגיעה. יש את העניין של העיסוי רקמות כחלק מזה? כן, אבל בתוך סדנה זה קצת בעייתי לתת לכל אחת מגע ארוך, ובטח רגשי כזה. אבל בהחלט יש מקום לפריקת מתחים, במסגרת ה3 שעות, יש שיחות אינטגרציה שאנחנו עושות, משקפות איך היה, מה היה. בנוסף לכך, כל אחת מקבלת פעם בחודש ליווי אישי, ששם אני או נותנת לה משוב, איך אני רואה את ההתקדמות שלה וטיפים איך להמשיך עם הסדנה. את מלווה אותם גם מחוץ ל3 שעות פרופר בשבוע? או שאני נותנת להם מגע שלם. פעם בחודש. כן, בהתאם למה שהיא צריכה באותו יום, ומעבר לזה, הטלפון שלי פתוח. כן. שזה חשוב, ואני יודעת גם מניסיון וגם מהבנות, שזה מאוד עוזר לשמוע פעם בשבוע, להתייעץ, לשתף, לשתוק, לבכות, ולדעת שיש מישהו שנותן לך יד. זאת אומרת, אתה לא לבד, ושוב, לא מהמקום התלותי, מהמקום של מישהו הולך איתי, עד שאני אלך לבד. מישהו הולך איתי, עד שאני אלך לבד. אנחנו נסכם את התוכנית בזה. מבחינתך, אני אסכם קצת עלייך. רינתיה סעדיה, יקירתנו, הקליניקה שלך היא פה בתל אביב. נכון. היא עושה טיפולים פרטניים של עיסוי רקמות עמוק, גם מתמשך ברמה של להוציא החוצה את הרגשות הכלואים, לשחרר אותם, זה משולב גם עם שיחה. יש אפשרות ללכת לרינתיה לעיסוי חד פעמי, משחרר כיפי, לא יוצאים ממנו בוכים, פשוט מרפים את הגוף והנפש. את מתמקדת בנשים ובילדים. נכון. זה גם בא לידי ביטוי בקשיי תפקוד, קשיים מוטוריים, התנהגותיים, גם אצל נשים וגם אצל ילדים. נכון. יש לך סדנאות של ילדה אישה. נכון. נכון, זה סדנאות לנשים, זה קבוצות קטנות של 4-5 נשים, ליווי אישי למשך חצי שנה. הכרתי את רינתיה ממש קצת, וכבר מאחורי הקלעים היא נתנה לי כמה טיפים וכמה דברים, ובכלל היא בחורה מקסימה ומקצועית. ולמי שלא יודע, שיטת אלבום זה המון ידע,
אבחון ביומטרי זה המון ידע, זאת אומרת, היא בחרה להתמקצע ולהתעסק בייסוד רקמות, אבל יש מאחורי איזה גב שלם של ידע ושל שיטות טיפול. אז תודה רבה לרינתיה סעדיה. תודה רבה. תודה רבה לי. תודה. החבר'ה הטובים ממור בן עמית, הצטרפו אלינו עוד 10 דקות בדיוק, ב-10:30, אנחנו נארח כאן את עופר מקמל. עופר הוא איש הייטק שמוביל לניהול מוצר ככה בהתמקדות שלו בקריירה, והוא מביא את דרך הקראטה לכל העשייה שלו. אז מי שמחפש שוב איזון בין עולם החומר לעולם הנפש ואיך זה עובד ביחד, יצטרף אלינו שוב פעם עוד 10 דקות לחבר'ה טובים ממור בן עמית עם עופר מקמל. אגב, מרואיינים פוטנציאלים, חבר'ה טובים, מומחים שחושבים שיכולים לשבת פה על הכיסא במקום רינתיה, ולדבר איתי על העיסוקים שלהם, מוזמנים לכתוב לי בפייסבוק למור בן עמית מור פרודקשנס, ולראות לאן זה יוביל. עוד 10 דקות, עופר מקמל, מור בן עמית, תודה לרינתיה סעדיה. תודה רבה. ביי ביי.